אנה? עוד לא. עבר יותר מדי זמן, בוא נתקשר לפופאי. בוא נחכה עוד כמה דקות. העסקה כבר הייתה אמורה לקרות ממזמן. אוקיי, אז אולי משהו שם מתעכב. אולי. ואולי הוא קלט אותנו, ואולי הוא עושה לנו מלכודת, ואולי הוא קם בבוקר והחליט שהוא חוזר בתשובה. אז את יודעת מה, לא אולי? מה, בטוח? התרופה של קרני והחופש לי שאצלנו בידיים. אז בוא נשמח, נתקשר לפופאי ונסיים עם זה כבר. זהו. מה הוא כתב?